היי, אני לנה מיינארט, ותגידו, מה נראה לכם? 155 מיליון דולר, האם זה הרבה או מעט? טוב, האמת רוב הסיכויים שאין כאן חילוקי דעות, כי זה באמת סכום ענק, וזה בדיוק כמות הכסף שעשה סרט ברבי תוך סוף שבוע אחד, וזה רק בארצות הברית. אגב, תכתבו בתגובות, האם כבר הייתם בקולנוע וכבר הייתם את הסרט החדש? ומעניין כמה הם עשו בכל העולם. ואגב, זה כבר יותר מכמה היצרנים בזבזו על הסרט הזה, כי הוא עלה להם 145 מיליון דולר. וגרטה גרביק, הבמאית של הסרט הזה, הפכה לאחד הבמאים הכי מפורסמים בעולם. כי הסרט הזה, סרט ברבי, פשוט התפוצץ. הוא נהיה ויראלי. בטירוף! ונכון לעכשיו זה הסרט הכי מוצלח של שנת 2023. ואגב, מה שהם הרוויחו מכרטיסים בבתי קולנוע זה לא הרווח היחידי שלהם. מכירים את הבחורה הזאת? בטח אתם מכירים אותה. זו מרגו רובי, ברבי. קיצור, היה להם חוב בצילומים שכולם חייבים להסתובב רק בבגדים ורודים. ומי שלא היה עושה את זה, היא הייתה נותנת לו קנס. ברצינות, ואנשים באמת היו משלמים אותו. ואת הכסף שהם עשו מהכנסות האלו, הם אחר כך תרמו. גם מרגו רובי עשתה סיור באחוזת ברבי שבנו במיוחד לצילומי הסרט. ואגב, אם אתם מיליונרים, אתם אפילו יכולים להישאר בבית הזה לסוף שבוע. כי Airbnb מציע לזכור את הבית הענק הזה, אבל אף אחד לא יודע מה המחיר. אבל 100% זה המון כסף. זאת הסיבה למה הצעתי לכם לעשות את זה רק בתנאי שאתם מיליונרים. אבל מהצד השני, זאת הזדמנות של רק פעם אחת בחיים להרגיש כמו ברבי, או יותר נכון כמו קן, כי זו הווילה של קן. אבל ברבי זה לא רק סרט, וכמובן זה גם לא רק בובה. זה מותג ענק. ותגידו, אתם מכירים את האישה הזאת? קוראים לה רות הנדלר. והיא האימא של ברבי. האימא האמיתית, כי היא המציאה אותה. בגיל 21, רות התחתנה עם אליוט, וביחד הם הקימו חברת מטל. וזו החברה שבסוף התחילה להוציא את הבובה הכי פופולרית בעולם. ואגב, ככה הייתה נראית הבובה הראשונה. ורות קיבלה השראה מקומיקסים. כן, לפני שהבחורה הזאת הפכה לבובה, היא הייתה פשוט דמות בקומיקס. ויום ההולדת של ברבי זה 9 למרץ בשנת 1959. כי זאת הייתה הפעם הראשונה כשהיא הופיעה. וזה היה בתערוכת צעצועים בניו יורק. ובהתחלה האנשים לא ממש קיבלו את הבובה. כולם חשבו שזה הזוי שבובה כזאת זה צעצוע לילדים. כי היא הייתה נראית ממש שונה משאר הבובות. היא הייתה אמיתית, אבל הבעלים של חברת מטל האמינו בברבי. ובסוף הבובה הזאת באמת התפרסמה פשוט בכל מקום. ועכשיו שימו לייק לסרטון, וגם תכתבו למטה אם יש לכם ברבי. נתחיל מזה שאז מכרו אותה ממש בזול. הבובה הזאת עלתה רק 3 דולר, והיצרנים כמעט שלא היו מרוויחים כסף מזה. במחיר כזה הם היו רק מכסים הוצאות, אבל אז למה הם מכרו אותה כל כך בזול אתם שואלים? כי אין בזה היגיון. אז אני אגיד לכם, יש בזה היגיון. כי ממה שהם כן עשו מלא כסף, זה מאקססוריז, מבגדים, תכשיטים, נעליים. זה כבר היה מכניס לחברה סכומים רציניים. ועוד שיטה אחת שעזרה לחברת מטל להפוך ברבי לבובה הכי מוכרת בעולם, זאת פרסומת בטלוויזיה. מה יש מיוחד בזה אתם שואלים? אז אני מזכירה, זה שנות ה-60, וחברת מטל הייתה החברה הראשונה שהתחילה לפרסם את הצעצועים שלה בטלוויזיה. והסרטון הזה היה צולם במיוחד לילדים. כלומר, לא להורים שלהם, דווקא לילדים. והפרסומת הייתה משודרת במיקי מאוס קלאב, בתוכנית שכל הילדים היו צופים בה. אז רק תדמיינו מה הייתה התגובה שלהם, כשהם לראשונה ראו בובה יפייפייה, שאפשר להחליף לה אאוטפיטים, ולעשות לה תסרוקות, ובכלל להשתמש במלא מלא אקססוריז. כולם מיד התחילו לשגע את ההורים שלהם כדי שהם יקנו להם את הבובה הזאת. בהתחלה, כשחברת מטל רק הוציאו את הבובה, הם רצו שברבי תהיה בחורה צעירה, בת 19, אבל עם הזמן הם החליטו לשנות את הטקטיקה הזאת. למשל, בתחילת הסדרה ברבי Life in the Dream House, אומרים לנו שברבי בת 43. גם לברבי יש אמא ואבא,
מרגרט וג'ורג', והם אף פעם לא יצאו בתור בובות. גם ידוע שברבי הלכה לבית ספר, אבל עוד לא סגור איפה בדיוק. כי יש כאלה שאומרים שהיא למדה בעיר קטנה איפה שהיא נולדה, ויש גם סיפור שברבי נולדה בניו יורק. ולמרות שהיא הייתה הולכת רק לבית ספר, כלומר לא לאוניברסיטה, היא לא קיבלה שום השכלה נוספת. קיצור, למרות שיש לה רק בגרות, זה לא הפריע לה לנסות את עצמה בתור אסטרונאוטית. כי בשנת 1965 יצא לאור ברבי אסטרונאוטית. ומי שעוד לא רשום לערוץ, תירשמו עכשיו. תצטרפו למשפחה ותודה רבה לכם. עוד עובדה מעניינת שברבי וקן אף פעם לא התחתנו, לא היו להם ילדים, והכי מעניין שבהתחלה הם בכלל היו אחים. כי רות הנדלר, היצרנית של ברבי, קרא לבובה על שם הבת שלה, ולקן על שם הבן שלה. כן, היו לה ילדים ברברה וקנת, אבל אחר כך משהו הלך לא לפי התכנון, וברבי וקן, כלומר בובות ברבי וקן, בכל זאת התחילו לצאת. ולמרות שלברבי לא היו ילדים, למידג' כן היו. כן, לבובה הזאת קוראים מידג', ובשנת 2002 היא נכנסה להיריון. כן, ובשוק לראשונה הופיעה בובה בהיריון. זאת הייתה בובה עם בטן על מגנטים, ובתוך הבטן הקטנטונת הזאת היה אפשר לאחסן את התינוק שלה. ואגב, ברבי הייתה יוצאת לא רק בתור בובה, אלא גם בתור ספר. או יותר נכון, היו יוצאים ספרים על ברבי. ומשנות ה-60 זה היה פיצוץ בספרות. היו יוצאים ספרים על ברבי בלשית, ספרי מתכונים, ספרים על החופשות שלה, וסתם כאילו סיפורים מהחיים, כמו ולוגים של ברבי רק בספר. וכמו שאתם מבינים, ברבי ואופנה תמיד הלכו ביחד, כי אי אפשר בלי זה. אז בשנות ה-60 היא הייתה נראית כמו דוגמנית. בשנות ה-70 היא קצת שינתה את הסגנון שלה, ובשנות ה-80 ושנות ה-90 היא בכלל התחילה להתלבש רק בצבעים משוגעים, כי זאת הייתה האופנה של התקופה הזאת. אז היא הייתה לובשת שמלות צבעוניות, טייץ בכל צבעי הקשת, חציות וחולצות בסגנון מיוחד. והמסורת הזאת עם אופנה תמיד ממשיכה, ובכל תקופה ברבי לובשת משהו אחר. ואגב, זוכרים שאמרתי שלמרות שברבי לא למדה באוניברסיטה, זה לא הפריע לה להפוך לאסטרונאוטית. אבל זה עוד לא הכל. תכלס יש לה 200 מקצועות. קירורגית, עיתונאית, היא גם עבדה במכבי אש, מהנדסת, מתכנתת, מפתחת משחקי מחשב, וכמובן ברבי גם דוגמנית. אז היא עשתה שיתוף פעולה עם מותגים ענקיים, כמו דיאור, רלף לורן, קלווין קליין, ועוד מלא מלא מותגים אחרים. וזה לא מפתיע שכל הבנות רצו להיראות כמו ברבי. אבל לפי המחקרים של מדענים מפינלנד, ידוע שהפרופורציות הגוף של ברבי הן לא אמיתיות. כאילו, בן אדם בריא לא יכול להיראות ככה. זה לא טבעי. ועם הזמן גם הסתבר שבובת ברבי גורמת להרבה בנות להרגיש חוסר ביטחון עצמי. כי הן מרגישות שהן לא מספיק מושלמות. הן לא כמו בובה אהובה עליהן. לכן, עם הזמן, התחילו להוציא בובות גם במשקל שונה, בגובה שונה, עם צבע עור שונה, וגם עם מכשיר שמע, תסמונת דאון, פרוטזת רגל, וגם ויטיליגו. ולמרות זאת, בשנת 2012 יצא איסור מוחלט למכור ברבי באיראן. כי הממשלה שלהם החליטה שהבובה הזאת לא נראית צנוע מספיק כדי לתת אותה לילדים. לכן בשנת 2017 חברת מטל החליטה להוציא ברבי מוסלמית שלובשת היג'אב ובכלל נראית לפי כל החוקים המסורתיים באסלאם. ואם להיכנס לפרטיות של ברבי, ידוע שהיא וקן נפרדו בשנת 2004. ואז היא התחילה לצאת עם גולש אוסטרלי בשם בליין. אבל בשנת 2011 היא שוב פעם חזרה לקן, ב-14 בפברואר. וזה היה נורא רומנטי. היא אפילו סיפרה על זה בפייסבוק, שהלב שלה הוא רק בשביל קן. ואגב, אתם יודעים כמה כסף הייתם עושים אם הייתה לכם הברבי הראשונה כזאת? 27,000 דולר. כי בשנת 2006 ברבי מהסדרה הראשונה של ברבי נמכרה בסכום כזה במחירה פומבית, 27,000 דולר. אבל מישהו היה מוכן לשלם את זה כדי להוסיף את הברבי הראשונה לאוסף שלו. ואגב, האוסף הגדול של בובות ברבי שייך לבטינה דורפמן מגרמניה. יש לה יותר מ18,000 בובות. 18,000! זה כמות תושבים של עיר לא גדולה. אבל לא כל הבובות שלה נמצאים בבית שלה. חלק מהם עברו למוזיאונים. ועוד עובדה מעניינת, שלברבי יש צבע משלה.
הנה, זה. פנטון 219C. ואגב, ידעתם שאם הבית של ברבי באמת היה קיים, א' הוא 100% היה בצבע ורוד, אבל זה לא הכי חשוב, תכל'ס זה הגיוני, אבל מה שהכי מפתיע זה שהוא היה עולה סביב 16 מיליון דולר, כי זה בית 3 קומות, עם 7 חדרים. זו וילה ענקית! וזאת הסיבה למה היא הייתה אמורה לעלות כל כך הרבה כסף. ועכשיו תגידו, מכירים את השיר הזה? טוב, האמת אסור לי לשים לכם אותו, כי אחרת אני אקבל תלונה על הפרת זכויות יוצרים, ואני לא רוצה שזה יקרה, אבל זה באמת שיר מדהים, ואני ממש ממליצה לכם לשמוע אותו. אני אפילו אשאיר לכם את הקישור בתיבת המידע למטה, וגם תכתבו לי בתגובות אם אהבתם את השיר. קיצור, כמו שכבר הבנתם, זה שיר ברבי גרל, של להקת אקווה. ואגב, מיד אחרי שהשיר הזה יצא, מטל תבעו את הלהקה הזאת. על מה אתם שואלים? על זכויות יוצרים. וגם על לשון הרע. או יותר נכון, על איך הם הראו את הדמות של ברבי בקליפ שלהם. ההליך המשפטי היה נמשך הרבה זמן, והוא אפילו הגיע לבית המשפט העליון בארצות הברית. אבל בשנת 2009 שני הצדדים הגיעו לפיוס, ואפילו עשו שיתוף פעולה. וכן, בשנה הזאת, בשנת 2009, יצא פרסומת של ברבי, וברקע היה דווקא השיר הזה, ברבי גורל של אקווה. וידוע גם שכל 3 שניות בממוצע בעולם נמכרת ברבי. ומאז שהבובה הזאת לראשונה יצאה לאור, מכרו כבר יותר מ1.5 מיליארד בובות. ותכלס, הכמות הזאת היא מספיקה כדי להקיף את כדור הארץ, והרבה יותר מפעם אחת. ואני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. אני גם ממש ממליצה לכם לצפות בסרטונים האלו, להירשם לערוץ שלי, וניפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.